היי, חובבי טכנולוגיה. חשבתם פעם איך יראה עולם הנדלן בעתיד? ובכן, אל תחפשו יותר. כנס Elevate Summit and Famous Sum of Abra ממש מעבר לפינה, והוא כאן כדי לחולל מהפכה בעולם הנדלן. זה לא עוד כנס נדלן רגיל. כנס Elevate, שאורגן על ידי חברת The Doers Company, יתקיים ב-16 באוקטובר בעיר התוססת לימסול. אירוע זה מבטיח להיות קור היתוך אמיתי של חדשנות, טכנולוגיה ורעיונות פורצי דרך. דמיינו לעצמכם אווירה פסטיבלית שבה למעלה מ-30 משתתפים, כולל יזמים, חברות פרופטק, משקיעים, אדריכלים ואנשי מקצוע נוספים, מתאספים יחד כדי לחלוק רעיונות חדשניים. עם 50 דוברים דינמיים ודוכנים של 70 חברות מובילות, כנס Elevate הוא המקום להיות בו כדי להישאר צעד אחד קדימה בעולם הנדלון. למה זה צריך לעניין אתכם? כי עתיד עולם הנדלן כבר כאן, והוא קשור קשר הדוק לפרופטק. מבתי חכם ועד ניהול נכסים המבוסס על בינה מלאכותית, האפשרויות הן בלתי מוגבלות. כנס Elevate יציג את החידושים האחרונים בתחום הפרופטק ויספק לכם הצצה לעתיד. אבל זה לא הכל. כנס זה אינו עוסק רק בטכנולוגיה, מדובר ביצירת שותפויות וחיזוק שיתופי פעולה. תהיה לכם הזדמנות להתחבר למנהיגים בתעשייה, קובעי מדיניות ויזמים פורצי דרך. זוהי הזדמנות ייחודית ליצור קשרים, ללמוד ולשתף פעולה באופן שיכול להשפיע באופן ממשי על הקריירה שלכם ועל התעשייה כולה. ובואו נדבר על השפעה. כנס Elevate שואף לקדם מדיניות ותקנות התומכות במערכת אקולוגית משגשגת של פרופטק. על ידי עידוד אימוץ טכנולוגיות חדשות, הכנס נועד לפשט תהליכים, ליצור הזדמנויות חדשות ולחולל שינויים חיוביים בכל התעשייה. רוצים לקחת חלק? ישנן דרכים רבות להיות חלק מ-Elevate, בין אם אתם רוצים להיות שותפים, מציגים או סתם מבקרים, צוות Elevate כאן כדי לסייע לכם. ואל תשכחו להירשם לניוזלטר שלהם כדי להתעדכן בכל מה שקורה בכנס, כולל תוכנית האירוע, הדוברים וההרשמה. אז סמנו ביומנים את התאריכים 16-17 באוקטובר FIME Special Abra והתכוננו להצטרף לקהילות הנדלן והפרופטק בלימסול לאירוע שמבטיח להיות פורץ דרך, מעורר השראה ובלתי נשכח לחלוטין. תאמינו לי, אתם לא רוצים לפספס את זה. זה הכל ליום. תודה על הצפייה, ונתראה בכנס Elevate Summit and finally, Isabrabar.